קציצות טונה אפויות עם קינוע. תקשיבו, זה גיוני, כי הקינוע בתנור הופכת להיות קרנצ'ית וקריספית, וזה כזה מין פצפוצים. עכשיו, עוד טיפ שאתם חייבים להכיר, תשמרו את השמן בצד מהטונה. מערבבים את כל המרכיבים עם הטונה, קצת גרידת לימון, זה ממש מקפיץ את הטעם, מוסיפים את הקינוע שהשרינו בצד, ועושים את הקציצות. עכשיו חוזר הקאמבק של השמן ששמנו בצד, משמנים איתם את הקציצות, עופים ב-200 מעלות, ויש לנו קציצות טונה אפויות, מושלמות וסופר מזינות. בתיאבון! מתכון ששובר את הטיק טוק, טוסט טונה עשיר בחלבונים ודל בפחמימות, בואו נכין. כל מה שאנחנו צריכים זה טונה מסוננת, כף של גבינה לבנה, ביצה אחת, קצת תבלינים, ואני אוהבת להוסיף שתי כפות של שיבולת שועל, זה ככה מעשיר את זה, וגם עושה את זה עם יותר ערכים תזונתיים וקצת יותר משביע. משטחים בטוסטר, פותחים, שמים את כל התוספות שאתם אוהבים לטוסט, ויש לנו את זה. כשיבו ארוחת ערב או בוקר, הכי סוגר פינה שיש.